אהלן, קוראים לי שלמה לוין, אני אחד המייסדים של מיילד, זה פרויקט של קיקסטארטר לפני בערך שנה, זה אקססורי לאייפון ומאז בנינו על זה עסק, יש לנו הפצה במקומות כמו יפן, ארצות הברית, אז יש לי קצת ידע בקראודפנדינג, בייחוד בתחום שנקרא rewards. אז היום אני רוצה לדבר איתכם על טיפ אחד שנכנס בי מהעיסוק שלי עם קראודפנדינג, וזה נוגע לצוות. הצוות הוא הדבר הכי חשוב בפרויקט, זה בעצם אמור לבנות חברה, סטארט-אפ, זה מי שישאר איתך, וישנם 3 אלמנטים שמרכיבים כל פרויקט מוצלח, והשלושה אלמנטים האלה קשורים אחד לאחד לצוות. האלמנט הראשון הוא האיכות של המוצר, איך הוא נראה, ויזואלית, המותג שבונים סביבו, וזה כמובן מתקשר לאנשים שעובדים איתם. דבר שני, זה הנטוורק, מי עם החברים שלך, איך אתה יכול להפיץ את הסיפור, וזה גם קשור כמובן למי שאתה עובד גם. דבר שלישי זה המקום הפיזי שבו אתה נמצא, למשל, סרטים ממומנים יותר בלוס אנג'לס, עיצוב בניו יורק, וכן הלאה. וזה גם מתקשר לאנשים שאתה עובד איתם, ואיפה שהם חיים, סביבם אתה בונה את הפרויקט המוצלח שלך. אז זה הפרק הראשון בסדרה של טיפים, באתר של עסקה, ונשתמע.